אדומאזן מגלי צהל, שידורי צבא הגנה לישראל. דובר צהל מודיע כי היום, סמוך לשער 2 בצהריים, פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן, וכוחותינו פועלים נגד התוקפים. כתבינו מסרים כי בשל פעולות של מטוסים סוריים בגזרת רמת הגולן, נשמעות ברחבי הארץ צפירות עולות ויורדות, אליהן צפירות אמת. כשהעם נקרא לתורן, אז הרב רבינו גורן על ראשו חבש את כובע הפלדה עם שופר ועם כפותה ומיהר אל הדקותה ולחם גם בסיני גם ביהודה עם שופר ועם כפותה ומיהר אל הדקותה ולחם גם בסיני גם ביהודה ביום בית נשא תפילות אל המקדש על יד הכותל ביום גימל כבר נקרא אל השפלה לא הספיק לגמור בעזה המכונית שלו כבר זזה לטהר את מערת המכפלה לא הספיק לגמור בעזה המכונית שלו כבר זזה לטהר את מערת המכפלה ומשם מהרבינו אל משכן רחל אמנו זיכרונה יגן עלינו עדי עד לא אמר שלום עליכם כבר קראו לו רבת לחם כי רבינו גורן יש פה רק אחד לא אמר שלום עליכם כבר קראו לו רבת לחם כי רבינו גורן יש פה רק אחד בחצות היה צריך להגיע ליריחו להפיל את חומותיה בשופר אך מסנטה קטרינה במברג באו להצילנה אז הוא טס בהליקופטר אל המדבר אך מסנטה קטרינה במברג באו להצילנה אז הוא טס בהליקופטר אל המדבר ואחריו בעל אופנוע במקרה צלם קולנוע שדהר אחריו באש ובשוחות וישנם אומרים שצהל לא המשיך לרבוש אף שעל כי הרב פשוט נפל מן הכוחות וישנם אומרים שצהל לא המשיך לרבוש אף שעל כי הרב פשוט נפל מן הכוחות